קצת על הלכות חול המועד וגם קצת על הלכות עירובי תבשילים, מה שיש לנו השבוע. קצת נספיק, הלכות יום טוב, מה שנספיק. טוב, קודם כל צריך לדעת שאיסור מלאכה בחול המועד, מחלוקת בראשונים אם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן, אבל דבר אחד ברור, שחכמים יחמירו בזה מאוד מאוד מאוד. עד כדי כך שחז"ל התבטאו בלשון מאוד קיצונית, המבזה את המועדות, דברים איומים ונוראים. וכל כך למה? דווקא בגלל שהציבור היה מזלזל בזה. וחשב ששבת מחמירים, יום טוב מחמירים, אבל כל המועד, נו, זו הגדרה פשוטה. לכן חכמים החמירו דווקא בדבר שהציבור היה מזלזל. לכן הזהירו אותנו מאוד מאוד שנקפיד על הלכות חול המועד. וחכמי זכרונם לברכה תקנו, לפי דעת רוב הראשונים איסור דרבנן, שלא לעשות מלאכה שהיא מלאכת אומן. מה זה מלאכת אומן? מלאכת אומן, דוגמה, סופר שכותב תפילין, סופר שכותב ספר תורה, או חייט שעושה חליפה, תופר, זה נקרא מלאכת אומן. מלאכת הדיוט, בעיקר הדין, אם יש בה קצת צורך, אפשר להתיר. לכן, כתיבה זו מלאכת הדיוט. אדם שכותב, סתם כתיבה באלמא. מרן כתב שמותר לכתוב איגרת מכתב לחברו. יכול להיות שהמכתב יגיע אחרי אחד. אבל הוא צריך את המכתב עכשיו לשלוח. זה חשוב לו לשלוח את המכתב עכשיו, מותר לכתוב. אז רואים אנחנו, שמספיק צורך קצת, זה גם סיבה. לכן, בעיקר הדין, אם אתם שואלים, ציבור האשכנזי מאוד מאוד מקפיד על העניין הזה של כתיבה כמו בשבת. טוב, מחמירים. צריך לדעת, מבחינה הלכתית טהורה, כשאדם רוצה לכתוב משהו, למה אתה כותב? אני פוחד שאני אשכח, חשוב לי עכשיו לכתוב מה שאני רוצה לקנות מהמוצרים לשבת ולחג. אני כותב מספר טלפון שאמרו לי. מה אדם כותב? כותב צ'ק כדי לקנות. כל הדברים האלה זה נקרא לצורך. או ראיתי אדם שכותב סתם. סתם לא כותבים. לכן, מעיקר הדין, כתיבה שהיא כתיבת הדיוט, שאדם כותב סתם כתיבה בעלמא, מעיקר הדין מותרת ביום חול המועד. הבנתי? לכן, כל משהו, בוודאי, אם יש בזה צורך הפסד, למשל אדם שכותב שיעור תורה, אדם שכותב חידושי תורה, בוודאי שזה נקרא דבר העבד, ובוודאי שמותר לכתוב. כל מה שיש לדון זה כתיבה שהיא כתיבת אומן. פה יש בעיה. למשל, אם ספר תורה נפסל בבית כנסת, מחמת שיש בו אותיות דבוקות וצריך למחוק ולכתוב את האותיות מחדש, זה מעשה אומן. מעשה אומן אסור לעשות. יש מחלוקת גדולה בפוסקי דורנו לעניין תיקון רכב בחול המועד. אדם שרכבו התקלקל וצריך לתקן תיקון של אומן. והוא צריך את הרכב, מחר בבוקר הוא רוצה לנסוע לברכת פועלים המפורסמת שיש בכותל המערבי. רוצה לבקר עם המשפחה, תהיה מצוות שמחת החג, וכן על זה הדרך. שזה ודאי צורך המועד. האם מותר לתקן את הרכב תיקון אומן? אני לא יודע לתקן את הרכב, זה נקרא תיקון אומן. האם מותר או אסור? פוסקי אשכנזים דווקא בזה הקלו. גאון רב שלמה זלמן אוירבך התיר, והשמירת שבת כהלכתה התיר, אמרו צורך המועד אפשר להתיר. חותני הרב עליו השלום מאוד מאוד החמיר בזה. הוא כתב שאסור לתקן תיקון אומנותי ברכב. למשל, אפילו אדם, רכב שהתקלקל ונהיה לו פאנצ'ר, וצריך לתקן את הפאנצ'ר, תיקון הפאנצ'ר הוא תיקון אומן, הרי אני לא יודע לתקן דבר כזה. זה צריך לדעת, כלים מיוחדים וכו'. החלפת גלגל יכול להיות מעשה אדיוט, בוודאי. אבל לא, אני לא מדבר על החלפת גלגל, אני מדבר על תיקון של הפאנצ'ר, וזה מעשה אומן. אבל מצד שני, יש צד היתר בצורך רבי. זה בדיוק ההבדל. והרב עליו השלום מחלק בין אדם שעובד במוסך של חברת אוטובוסים, או אדם שעובד במוסך של הרכבת, ובין מוסך פרטי, שמתקן מכוניות פרטיות. מי שעובד במוסך של אגד וחברת אוטובוסים ציבורית, והוא יודע שהוא מתקן את האוטובוס, ואותו אוטובוס ייסעו בו בחג, בחול המועד, נסיעות שאנשים נוסעים לצורך קרוב המשפחה וכדומה, מותר לאותו אדם שעובד במוסך לתקן את הרכב. למה? כי זה לצורך רבים. דבר שהוא לצורך רבים וצורך המועד, מותר, אני מדגיש.
צורך רבים, למשל, שואלים האם מותר לתקן, לעבוד בכביש שעכשיו משפצים אותו. ואתה יודע שהכביש הזה ישופץ והגיע ליעדו בעוד חצי שנה. זה לא נקרא צורך המועד. אמנם זה צורכי רבים, אבל זה לא צורך המועד. כל מה שהתירו חכמים לעשות צורכי רבים, זה רק כשיש לנו שילוב של שני הדברים יחד. גם צורכי רבים וגם צורך המועד. אתה הפסד מרובה? מה? הנה הפסד מרובה, מה? דבר העבד התקבל. טוב, זה עוד עניין. יכול להיות שיש הפסד דבר העבד, צריכים לדון על זה. זה לגבי אנשים שעובדים. בסדר, שנייה אחת, אני אדבר על דבר העבד, אני אז אגדיר אותו. מכל מקום, אני הצעתי איזושהי הצעה. הרבה שואלים את השאלה הזאת. צריך את הרכב, לנסוע, לא מתאים לי לנסוע באוטובוס, אני לא יכול לנסוע עם ילדים קטנים באוטובוס, והרכב התקלקל, אני רוצה לתקן אותו. אז אני הצעתי הצעה טובה, גם כשלדעת הספרדים יכולה להיות פתרון לתקן רכב, בכל המועד. איך? אני הצעתי שאדם יקבל בדעתו ובמחשבתו שהוא ישתמש באותו רכב לצורכי רבים. למשל, הוא יעשה בזה טרמפים. למשל, הוא יציע עזרה לאנשים שמתקשים בהובלת הסחורה שהם קונים באושר עד לבתים שלהם. אז יש לנו עכשיו 4 ימים בחול המועד. ביום הראשון הוא יעשה צורכי רבים. ביומיים האחרים הוא יעשה צורכי יחיד. ואז הוא יתקן את הרכב בעיקר בשביל צורכי רבים. ואגב זה מותר לו גם לעצמו לנסוע. אפשר לצרף את היתר הזה. למשל, שאל אותי שאלה מעשית, אדם. יקראו לו המכנסיים, ואין לו מכנסיים. הוא אומר, אני רוצה לקנות מכנסיים, לקנות מכנסיים מותר לצורך המועד, כי זה פרקמטיה, זה רק מסחר, זה לא מעשה אומן. אבל גם כשקונים מכנסיים צריך לתקן את המכפלת. תיקון מכפלת זה מעשה אומן. והרי אמרת שמעשה אומן אסור לצורך המועד. אז מה אתה רוצה, שאני אלך לבית הכנסת עם פיג'מה? הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אם לא אבוא לבית הכנסת, אשאר מסוגר בבית כל החג. קצת קשה, קצת קשה. איך אפשר למצוא לו איזשהו יותר, משהו? מחילה מתחת כיסא הכבוד צריך לעשות. איזה צד יותר. אתם יודעים שבהלכה כתוב, כל דבר שהוא צורך הגוף, יתירו לעשות מעשה אומן. מה זה צורך הגוף? למשל, נשים עושות תכשיטיהן. מתקשטות, אישה רווקה יכולה לעשות תסרוקת. שאלה ששאלתי. משפחה עשו מסיבת בת מצווה לאחת הבנות שלהם בכל המועד. והן רוצות שהבנות הרווקות עשו תסרוקת לכבוד המסיבה. המסיבה שעושים רק לבנות. תסרוקת זה מעשה אומן. באה אישה, מסרקת, לא מספרת, לא מוזזת את השיער, אלא עושה מבנה כזה. אני לא יכול לעשות תסרוקת, נכון? יצא לי משהו, אולי משהו מודרני. תסרוקת זה מעשה אומן. האם מותר לעשות תסרוקת לבת כל המועד? התשובה היא מותר. אפילו שזה מעשה אומן. למה? זה צורך הגוף. אישה עושה תכשיטיה. כמו שכתוב בשולחן ערוך ועוד דברים כאלה. אפילו שזה מעשה אומן. יש נשים שמתגנדרות, עושות כל מיני דברים כאלה שהולכות למניקור, פדיקור, כל מיני שיטות שזה מעשה אומן. אבל אם זה לצורך הגוף, מותר. זה הלכה. אז אולי, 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 יש מקום אולי להגיד שאדם שאין לו מכנסיים בכלל, המכנסיים שלו נקראו, ואין לו אפשרות ללכת לבית הכנסת, זה לא גרע מאישה שעושה תכשיטיה. מסדרת המכנסיים שאני אוכל לבוא לבית הכנסת, שלא אבוא עם מכנסיים קרועים, זה כמו צורך הגוף. יש אולי מקום לנסה אדם, אבל זה לא מעשי, אין לו מכנסיים אחד ויש לו עוד מכנסיים. אבל אני שאלתי שאלה מעשית, אברך, שיש לו מכנסיים אחד לכבוד שבת, וזה מה שהוא לובש, מכנסיים השניים לא מתאים לחליפה, ונקראו, הוא צריך עכשיו או לקנות או לתקן. בלי זה הוא לא יכול לבוא לבית הכנסת, עשו לו יותר. טוב. עכשיו לגבי ההגדרה, של פרקמטיה, מסחר, הרבה שואלים את השאלה הזאת. אני לוקח את הילדים לטיול, נגיד בירושלים, ופתאום ראיתי מקום אחד שמוכרים נעליים או סנדלים לכבוד הקיץ. אני לא לובש את הסנדלים היום. אני בא שאלביש את הילדים סנדלים בקיץ.
אבל האם מותר לי לקנות את הסנדלים היום, כאשר לא אלבש אותם היום? לכאורה אסור, כי כתוב בהלכה שפרקמטיה מותרת רק לצורך המועד, אבל מסחר שלא לצורך המועד אסור. אבל מצד שני, אני לא אזדמן למקום הזה. אתה רוצה שאני אסע לירושלים עוד פעם? מי אמר שאני אשיג את זה? עכשיו אני נמצא בירושלים, ליד החנות, והזדמנה לי ידי חנות כזאת. אז זה לא בגדר דבר עבד, אבל זה כמו דבר שהוא צורך גדול, אפשר להטיל לעשות פרקמטיה. ולמה? שוב, זה דומה למה שכתב מרן השולחן ערוך. מרן השולחן ערוך כתב שאסור לעשות מסחר, אבל אם יש יום יריד, מותר לעשות מסחר. מה זה יום יריד? אדם שהוא סוחר, וקבעו הגויים, באחד מימי חול המועד, יום יריד, הוא מחכה כל השנה ליום הזה. זו הזדמנות נדירה מאוד לעשות מסחר. פה אפשר להטיל. אז אני אומר, גם פה, ברגע שאדם, נכון שהוא לא לובש את הנעליים לכבוד אחד, אבל זו הזדמנות, לא תהיה לו הזדמנות כזאת. יש אדם ששואל שאלה אחרת, יש לו הפסד של זמן. אחרי אחד, אין לו זמן בכלל. אין לו זמן, טרוד. בשגרת יומו ועוד דברים אחרים. עכשיו יש לו יותר זמן. הוא נמצא פנוי עם משפחתו. זו ההזדמנות שהוא רואה עכשיו סנדלים לילדים לכבוד ימי הקיץ, ימי הקיץ. אם אני לא אקנה היום, זה כרוך בהפסד גדול של זמן שיהיה לאחר אחד. זה לא נקרא דבר עבד, כי דבר עבד זה הפסד ממון. אבל זה קצת דבר עבד. וכיוון שזה לא ממש איסור גמור, למה זה לא איסור גמור? כי זה לא מלאכת אומן, זה רק פרקמטיה, זה מסחר. צורך כזה אפשר להקל. אנשים שואלים, מותר לכתוב צ'ק? מה אתה קונה בצ'ק? נכון? כמעט כל מה שתקנה הוא מותר. אם אתה קונה אוכל, ודאי שמותר לך. אם אתה קונה בגדים, גם זה. אתה לא תמצא הזדמנות לקנות את הבגדים אחר כך. עכשיו זו הזדמנות מיוחדת. גם אז מותר לכתוב. עכשיו זה הדרך. בצורה כזאת נראה שהכתיבה תהיה מותרת. אתמול פגשתי בלילה מישהו אברך שראה אותי כותב, חשב שאני עושה איסור דאורייתא. באמת. אתה יודע, שולחן ערוך כותב שמותר לכתוב איגרת שלומים לחברו. מתי האיגרת הייתה מגיעה? לא הייתה מגיעה באותו יום, זה לא בהכרח. אפשר לוותר. איך כתב שולחן ערוך שמותר לכתוב? הוא לא ידע את זה. עוד הלכה אחת חשובה. מותר לעשות מלאכת אומן בדברים שקשורים לאוכל, אפילו מכשירי אוכל נפש. למשל, מי שהתקלקל לו המקרר, מי שהתקלקל לו הקיריים, מי שהתקלקל לו התנור, הוא רוצה לאפות, לבשל, מותר לעשות מעשה אומן בזה. אדם רוצה לצלות בשר על האש, והוא, יש לו עכשיו מנגל, והמנגל עכשיו התקלקל ורוצה להביא רתכת כדי לרתך את המנגל, למשל. זה מעשה אומן. מותר לעשות מעשה אומן בדבר שהוא קשור לאוכל נפש. אפילו שזה בגדר מכשירי אוכל נפש, ומכשירי אוכל נפש אסורים ביום טוב, כן, ביום טוב אסורים. אבל בכל המועד, צורך אוכל נפש, בוודאי ובוודאי שמותר, כל הדברים האלה מותרים. במראית עין אין בעיה? שירות? לא גזר במראית עין. אם יש לו מנגל? זה מיותר. לא, אני רוצה לעשות מנגל. אין לו זמן ביום אחר באמת לעשות. רשת יותר טובה, הייתי רשת שדקה, אני רוצה לתת רשת יותר רבה לדוגמה, שיהיה יותר טוב לבשר. לא חילקו בזה. יש לו צורך בשביל זה, בשביל אוכל. זה מפורש בשולחן ערוך. ומותר להביא, כמו שאמרנו, מקרר, בעצם יוצא שטכנאים של מקררים, טכנאים של תנורים, טכנאי גז, של קיריים, מותר להם לעבוד עכשיו. למה? מה הוא עושה? מה עושה טכנאי של מקרר? מתקן מקרר. מה תעשה משפחה שאין לה מקרר היום? איך היא תעביר את החג? אין לך צורך חג גדול מזה. זה לא בגלל צורך המועד, אני מדגיש. צורך המועד קודם אמרנו, תעשה מה נעשו ביחיד. זוכרים. יש מישהו שרצה להגיד לי שהוא מזמין את הבנים הנשואים שלו הביתה. אז אם הוא מזמין את הבנים הנישואים הביתה, זה נקרא צורך רבים. זה גם סיבה שאפשר להכיר. בני משפחתו הסמוכים על שולחנו, זה לא נקרא צורך רבים, זה נקרא צורך יחיד. אבל ברגע שהוא מזמין את הבנים הנישואים שלא סמוכים על שולחנו, זה קצת צורך רבים.
אם זה צורך רבים, אפשר גם להתיר מצד צורך רבים. אבל אני אומר, בדבר שהוא דברים שקשורים לאוכל, לא צריך את כל היתר הזה. טכנאי מכונת כביסה, אסור לו. כולם מבינים? מה אתה עושה מכונת כביסה? אסור? בסדר, בגדי תינוקות, אבל זה לא אוכל נפש. בסדר, בגדי תינוקות מותר לכבס, אבל זה לא אוכל נפש. ובשביל בגדי תינוקות לא התירו לעשות תיקון אומן, אלא אם כן זה דבר אהבה. זה כבר הרבה הרבה נדון. אוכל נפש התירו לתקן את כל התיקון שסובב סביב אוכל הנפש. לא נוגע באוכל, אני סביב, כמו מוכל אוכל נפש. מותר לתקן. ולכן יהיה טכנאי, מכונת כביסה אסור לעבוד, טכנאי מקררים, טכנאי קיריים, טכנאי תנורים, מותר לו לעבוד. בדרך כלל מי שמתקן תנור, משתמש בזה לצורך. פשוט. אני הזמנתי בערב אחד, קנינו מקרר, אז הוא אמר שיבוא בכל המועד, בשביל המקרר. אמרתי מצוין, לא, אלא יותר הדרכה בשביל הפיקוד שבת. קנינו פיקוד שבת, לא ידענו איך מפעילים אותו. אז טוב, אז בחג האחרון הפעלנו אותו עם שעון שבת. ואז ידעתי שעות מסוימות שאני יכול לפתוח, שעות מסוימות שאני לא יכול לפתוח. אבל עכשיו, לגבי השבת והחג שיהיה, מגיע אלינו בכל המועד, הוא אמר. אמרתי, בסדר. אפילו אם זה כרוך במלאכת אומן, הדבר מותר. למה הדבר מותר? שוב אני חוזר על הכלל שבידינו, דברים שקשורים לאוכל, מותר לעשות מעשה אומן, ודברים הסובבים. הרב שולחן ערוך כותב, פעם התנורים שלהם היו עשויים יציקת טיח, ועל הטיח מניחים את הפיתה או את המצה. זה שם עם הטיח שלא יתקלף. כשאתה מניח את הפיתה היא נשרפת, או את המצה היא נשרפת, כי יש טיח מקולף. אז מותר להביא טייח, שיטייח לך את הרצפה של התנור. וזה מעשה אומן, לא כל אחד יודע לעשות ישר, כל כך יפה, למרוח את הטיח. זה מעשה אומן ממש. שולחן ערוך התיר לעשות את זה בכל המועד, כדי שאני אוכל לאפות, מצות וכדומה. התימנים, עדיין במושבים של התימנים, אני רואה אותם עושים מצות בכל המועד. אומרים אנשים שאינן מהזקנות יודעות לעשות בכל המועד. זו בעיה הלכתית גדולה מאוד לעשות מצות בכל המועד. מאוד מאוד קשה. למה? חמץ ופסח במשהו. וכך צריך להיזהר ממשהו, משהו, משהו של משהו, אין הדבר סוף. אתם יודעים, רבי חיים פלאצ'י, הרב עליו השלום היה תמיד מספר עליו, רבי חיים פלאצ'י, מגדולי רבני טורקיה, כן? מה הוא? הוא כל כך היה נזהר ממה שאמר הארי הקדוש, חמץ ופסח במשהו, מי שנזהר בחמץ ופסח במשהו, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. כך אמר הארי הקדוש. אז הוא הקפיד על עצמו בצנעה, לא לאכול שום תבשיל בכל ימות החג, שום דבר מבושל. מה הוא היה אוכל? עגבנייה, מלפפון. וקצת פרי. הנה עשו את זה. מצות הוא לא אכל. המצה היחידה שהוא אכל זה בליל החג. למה? יש מצוות עשה מהתורה. ככה דברים אחרים, לא. חמץ בפסח במשהו. הוא תוכל. שמחת בחגך. שמחת בחגך. עד שהדבר הזה נודע בזקנותו, נודע לציבור. ואז אמרו לו, אבל הרב אמר לנו בדרשת שבת הגדול, שאומנם חמץ בפסח ומשהו, אבל חמץ בטל ב-60 קודם הפסח, ולא חוזר מנאור. אתה אמרת לנו את זה בשם מרן. אז נודע כאילו הוא נוהג להחמיר נגד מרן, אז הוא ביטל את מנהגו. שלא יגידו שהוא מחמיר נגד מרן. זה גם כן, לצאת בחומרה נגד השולחן ערוך זה לא פשוט. אבל הוא אישית היה מחמיר. טוב, אני לא בא להגיד שזו הנהגה שאנחנו צריכים לנהוג. אבל בעיקרון, צריך לדעת שחומרה של חמץ, חמץ זה הדבר החמור ביותר שיש באכילה, מכל מאכלות האסורות שיש בתורה. שהחמירו בזה חמץ ופסח במשהו. מה זה משהו? אחד חלקי מיליארד. אחד חלקי... אתה עכשיו רוצה ללמום במים של הכנרת, אומרים לך, אסור לך לשתות מהמים של הכנרת. למה? יש בצד השני של הכנרת ערבי, שעכשיו עושה מנגל, והוא זורק פיטה לתוך המים. באופן אוטומטי, כל האגם נסר, כאילו אתה אוכל ממנו חמץ. זר. אתה טועם חמץ, מה יש לו להגיד? איזה חמץ יש לו? מוזר מאוד. לא, חמץ ופסח במשהו. דבר שהוא מיוחד במינו. חומרה דחמץ.
עניין דבר העבד, הוא עד כלל שהתירו חכמים לעשות מלאכה בכל המועד, אפילו מלאכת אומן, כגון אדם שיש לו הפסד. טוב, אז זה פשוט, שאדם שיש לו הפסד, נותר לו לעצור את ההפסד. למשל, אדם שיש לו נזילה בצנר, אפילו שזה בצנרת בחוץ, בגינה, זה לא מפריע, אבל זה הפסד ממון. טוב, להזמין אינסטלטור, שואב רב, שיתקן לו את הצנרת, אפילו שזה מעשה אומן. למה? כי זה הפסד ממון. הפסד ממון יתירו. לא כתוב בהגדרה מה זה הפסד ממון. זה 10 שקלים או 100 שקלים. כל שיש הפסד ממון מותר. אתם יודעים שיש בהלכה, כמה פעמים בהלכות איסור והיתר, כתוב, במקום הפסד מרובה מותר. במקום הפסד מרובה מותר. יש הרבה פעמים בהלכה איזה ביורד דעה. מה ההגדרה של הפסד מרובה? 10 שקלים, 5 שקלים, 100 שקלים. כל אחד הפסיד בפור. כן, נכון. אני אספר לכם סיפור יפה שהרב סיפר. אחד מרבותיו של הרב היה רב צבי פסח פרנק. רב אשכנזי גדול מאוד בדור הקודם, נפטר בשנת תשכ"ב, גאון עצום. והרב למד אצלו בכולל, הוא חזר ממצרים, כבר ממצרים, למד אצלו בכולל, כולל חשוב מאוד, היה שם כל גדולי רבני ירושלים, מי שהכיר רבני ירושלים, הרב ישראל יעקב פישר, הרב זלזני, עוד 10 אנשים היו שם, כולם רבנים גדולים. הרב היה היחיד הספרדי, הרב פרנק היה אחד מרבותיו, אתם יודעים, כשהוא הוציא את הספר חזון עובדיה, הראשון שהוא הוציא על הלכות הפסח, קיבל ממנו המלצה. הזיק שהוא היה תמיד מדבר עליו בהערצה גדולה. ותמיד הרב מספר, מי שמכיר קצת את ירושלים, הרב פרנק גר בשכונת גאולה. הגיע ילדה לשאול את הרב על ביצה שיש בה דם. הוא אומר, אין נפקא מינה בביצה שיש בה דם. למה? כי הביצים שלנו, אין בהם פריון, ולכן אפילו אם יש בדם לא יכול להיות בזה אפרוח. לכן מצד הדין הדם הזה מותר. אבל אם מדובר בתרנגולים שנמצאות, תרנגולות שנמצאות בגינה, ויש סחרים באזור, אז פה יש שאלה לגבי הדם, אולי הדם זה ריקום של אפרוח, ואז זה אסור. אבל יש שאלה בפוסקים כדי להגיד אם הדם מותר או אסור, תלוי איפה נמצא הדם. אם הדם נמצא במקום הקשר שיש, יש כמין קשר כזה, שמחבר את החלמון עם החלבון, או נמצא שלא במקום הקשר. אז פעם היו שואלים שאלות רב, שהיה תרנגולת שנמצאת בגינה, שמטילה ביצה, ויש בתוך האדם, באים לשאול רב. הייתה עניות פעם, לא כמו היום, תגיד יאללה, תזרוק את הביצה וזהו. עניות רבה. הגיעה ילדה לרב פרנק, עם כוס, ובתוכה יש ביצה. בביצה יש דם. אמא שלחה אותי לשאול את הרב האם הביצה הזו מותרת או אסורה. הרב פרנק הסתכל וראה שלפי ההלכה, כתוב בהלכה, שבמקום שיש הפסד מרובה, הביצה מותרת. הפסד מועט, הביצה אסורה. מה הגדר של הביצה? מרובה או מועט? שאל את הילדה, איפה את גרה? אמר לו, אני גר בגבעת שאול. גבעת שאול זה בכניסה לירושלים. והוא הרב פרנק גר בגאולה. ואיך באת? בטח שלא באוטובוס, למה? מחיר האוטובוס עולה פי 2 מהביצה. מה זאת אומרת אוטובוס? אמא שלחה אותי ברגל. שלחה אותך ברגל מגבעת שאול עד גאולה, הלוך וחזור בשביל לברר על הביצה. בטח שהביצה מותרת. הלך, נתן לה עוד 2 ביצים שיהיה לה בשביל הילדים. זה נקרא, זה מרובה. סיפור אמיתי. טוב. ההגדרה של הפסד מרובה, כמו שאמרנו קודם, זה הגדרה של הפסד מרובה, זה הפסד מהקרן. אדם שהוא סוחר במניות, שואל האם מותר לו למכור ולקנות מניות ביום הזה, אבל אי אפשר להגדיר הפסד או הפסד. הוא לא יודע בעצמו אם יהיה הפסד או לא. כל סוחר במניות, מה, אתה יודע אם יהיה הפסד? אתה יודע אם תקנה ותמכור שווה, לא תווה. וגם אם יש ירידות, תשאל סוחר אחד יגיד לך, לא למכור. הפוך, אם תמכור, תפסיד. הסוחר השני יגיד, לא, כדאי למכור. מה ההגדרה? קשה מאוד להגדיר. או אחד שהוא סוחר, אולי גם בשביל להרוויח, או הזדמנות פז, רוצה להרוויח. התשובה היא, יש מקום להתיר. ולמה? קודם כל, המעשה הזה הוא מעשה אידיוט, זה לא מעשה אומן. מה זה? לקנות, היום בכלל קונים במחשב, הם לוחצים על 2 קלידים וקונים. אין פה כלום. גם אין פה טרחה. ב-
בוודאי שיש פה צורך. לא גרם ההזדמנות שעבר מראה לשולחן ארוך שמותר לעשות פרקמטיה ביום היריד. בשבילו, מי שסוחר במניות, כל יום זה יום יריד. נכון או לא? כל יום זה יריד. מי שמתעסק עם זה... ככה הוא חושב. בכל המועד דרך יש עליות עליו. בהיסטוריה מוכיחה בכל המועד דרך יש עליות. רצינות. 80% עליות. אתה ברוקר רציני, ככה. לי אמרו להתח, שתמיד בכל המועד יש ירידות, כי כולם ברוכים, כי זה ימים קצרים, שבוע קצר. אמרו לי. שבוע קצרים, אפשר להשפיע על זה, כי המחזור גם קטן. אבל בדרך 80% עליות. אז לא מעניין לבדוק את זה, אני רוצה לבדוק את זה. כי לי אמרו אחרת, מה? הבנקה שלי ערכת, אבל שאלה שווה לבדוק. מעניין מה אתה אומר. אז בעצם אתה אומר שכדאי היום לקנות. כדאי היום עליות ולאחוז זה מה שלא. ומחר תהיינה עוד עליות. אז אני לא יודע, רק שלא. על היום אתה יודע, על אחר לא. לא, טוב, בסדר. שלוש עמוד. בסדר יום. שאלה, שאלה שנשאלתי, דיברנו על מניות, שאלה שנשאלתי ביהודי שמתעסק בדבר הזה, וזה הפרנסה שלו. אומן. לא, לא, זה לא מסע, זה אומן, תקשיב, זה אומן, זה דבר שאחרים לא יודעים. פה אין פה כלום, מה יש פה? זה לא, מעשה אומן, למשל, דוגמה, בת ישראל שעוסקת באדריכלות, שאלה אותי ביום שישי האחרון, שהיא לומדת אדריכלות וצריכה עכשיו להגיש עבודה על אדריכלות. אמרתי לה, אני קצת מבין במחשב, כמו כולם. אני אגש לתוכנה של האדריכלות, לא יודע, לא מוצא ידיי ורגליי בזה. נכון? מי יכול להתעסק בתוכנה של האדריכלות? רק מי שלמד את זה. תוכנה גרפית. מי שיכול להתעסק בתוכנה גרפית? רק מי שלמד. זה נקרא מעשה אומן. אז לכן מי שמתעסק עכשיו בתוכנה של האדריכלות, זה מעשה אומן גמור, פשיטה שזה אסור. לא צריך לעשות משהו בידיים. גם ללחוץ על מקלט ולהחזיק עכבר של מחשב, זה יכול להיות מעשה אומן גמור, למשל, אפיקאית, אדריכלית וכדומה. אבל מצד שני, לקנות ולמכור זה לא מעשה אומן. הוא יותר מומחה ויודע לקנות ולמכור, חושב שכדאי. זה לא מעשה אומן כשלעצמו, אחרי זה מעשה אדיוט. שאל אותי יהודי שמתעסק בזה כל היום וכל הלילה, והוא קונה ומוכר בכל הבורסות בעולם, אומן דרך המחשב. והוא שואל אותי ככה, הבורסה, אני מתעסק גם בבורסה במזרח הרחוק, ותמיד הברוקר, קונה ומוכר לקראת סוף היום, סוף המסחר. סוף המסחר בבורסה בטוקיו יוצא בדיוק חצי שעה לפני תפילת שחרית. כל יום. יש לו מניין בשבע, בשש וחצי יש לו את הזמן להתעסק בבורסה. שואל אותי האם מותר או אסור? למה אסור? תמרן כותב שאסור לעשות צרכיו קודם התפילה. האם זה מתאים שהיהודי הולך לעסוק בחצי שעה לפני תפילת שחרית? בדברים של חול, בדברים של קנייה ומכירה של ממון, לכאורה אסור. אבל אם כבר, אם אמרתי אסור, אז שאל אותי יהודי אחר, שהוא שואל אותי ככה, הוא עובד בבזק, טכנאי טלפונים בבזק, והוא מקבל כל פעם פרויקט. עכשיו, הבוקר הוא צריך להיות בבנק מסוים, לסדר להם את כל תשתית הטלפון, שהיא קרסה. ונותנים לו את המפתח של הבנק, הוא מגיע בבוקר מוקדם, ועד שעה 8:30 או 9, שהפקידים נכנסים, זה צריך להיות מוכן. כלומר, אני מתחיל בשעת הבוקר, וגומר 8:30, ואז אני מתפנה להתפלל שחרית. אי אפשר להתפלל שחרית, כי זה הזמן של העבודה שלי. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? יעבוד או לא יעבוד? אם אני אגיד לבוס שלי שאני רוצה קודם להתפלל שחרית, הוא יפטר אותי, אין עבודה. זה עבודה. אז אמרתי לו שמותר לו לעבוד. אמרתי לו למה? מרן כותב בשולחן ערוך, לא, האחרונים כתבו, שלצורך מצווה מותר לעשות עבודה לפני תפילת שחרית. גם השאל דוגמה, מה זה צורך מצווה? לקנות חלות לשבת. כולם יודעים שלקנות חלות לשבת זה מצווה. לכן אם אדם עובר בברכו לבית כנסת ביום שישי, הוא רואה חנות או מאפייה שמוכרת חלות, מותר לו לקנות את החלות לשבת קודם התפילה. זה הדין. זה מעשה של מצווה. אז אמרתי, אם זה ההגדרה של מעשה מצווה, לא צריך שיהיה מצווה גמורה, דאורייתא דרבנן. כל דבר שהוא מבחינת הכשר מצווה זה גם מצווה. אמרתי, תגיד, כשאתה עובד, אדם שעובד לפרנסתו, זה לא מצווה? אתה מביא טרף לביתך, אתה מביא פרנסה לילדים, אתה דואג שהילדים ילמדו בתלמוד תורה,
אתה דואג שהבנים שלך יתחנכו לפי דרך התורה והמצוות, ואתה מביא להם פרנסה. לא מצווה, ודאי שזה מצווה. זה לא דומה לאותו ברוקר שדיברתי עליו קודם, שהוא מתעסק במיליון וחצי פה, ושני מיליון פה. זה לא עניין של פרנסה, זה עניין של רווח ממוני ביזנס, מה שקוראים היום. זה לא דומה, זה סתם. מה יש בזה? איזה צורך מצווה יש בזה? סתם. אדם שנהנה לקנות ולמכור. המצווה זה כאשר אדם מביא פרנסה קבועה. לכן אמרתי שאותו טכנאי בזק, תלמיד כזה בגן יבנה, אותו טכנאי בזק יכול לעבוד, אחר כך להמשיך. שאלו אותי את השאלה הזו גם אנשים שמובילי עשרות. עשרות עובדות עד שעה 8:30, משעה 6, אחר כך 8:30 יש להם הפסקה עד 10, זה הזמן שלו להתפלל. זה הצורה שהוא עובד. פשוט אי אפשר לעבוד, לא לפני ולא אחרי. זה בדיוק הזמן של התפילה. אז הוא חייב לעבוד בזמן התפילה, ואחר כך להתפלל שחרית. פרנסה אפשר להטיל, שאין אלטרנטיבה אחרת. שאל אותי באברך בעיר שדרות, אני מוסר שם שיעור בישיבה, שאלה מעניינת. זה אומר ככה, אשתו עובדת בתל אביב, והיא לוקחת את הרכבת משדרות לתל אביב. הרכבת המוקדמת בשעה 7:45. הוא מתפלל בישיבה בשדרות, אברך, 7, ומתייצר בישיבה להתפלל. אבל הוא רוצה ללוות את אשתו לרכבת, להראות שהוא לויאלי לגביה, שלא תחשוב שהיא מביאה פרנסה והוא לומד תורה, כאילו נהנה על חשבונה, מה שחזל אמור, גדול הנהנה מהגיע כפיו יותר מירי שמיים, ופה הוא בעצם זורק עליה את העול, אז הוא רוצה ללוות אותה. מצד שני מישהו העיר לו שזה לא מתאים ללוות את אשתו לפני תפילת שחרית. אמרתי לו, אין לך מצווה גדולה מזאת, שלום בית, מה זה ללוות את אשתו? שלום בית זה שיפור היחסים, זה השקעה בזוגיות, אין לך מצווה גדולה מזאת, לא לחשוש בכלל. להכין אוכל לילדים, לקחת את הילדים לתלמוד תורה, כל הדברים האלה, מצווה גדולה, פשוט וברור שם. טוב, נחזור לענייננו. אמרנו, דבר העבד זה דווקא הפסד מהקרן. הפסד מהקרן מותר לעשות מעשה אומן. בגלל זה מותר, יש מקום להתיר לאדם שעובד, למשל מעשה אומן, נשים שעובדות במפעל טקסטיל, שהן תופרות או מחזיקות מכונה של תפירה, שזה ודאי מעשה אומן, והבעל הבית לא נותן להם חופשה בימים האלה. הוא נותן להם חופשה שנתית, מה שמותר על פי החוק, מה שצריך על פי החוק, ומזמן הם עברו את החופשה השנתית הזאת. עכשיו, אין להם. עכשיו, אם הם יקחו חופשה מאולצת, זו בעצם, הם צפויות אולי לפיטורים. פשוט וברור שמותר להם לעבוד, בגלל שזה נקרא דבר העבד. אדם שהפסיד את הפרנסה שלו, אין לך דבר העבד גדול מזה. אפשר להתיר להם לעשות אפילו מלאכת אומן, שזה חידוש עצום. בעצם תפירה, למעשה אומן קלאסי, אפשר להתיר להם, כמו שאמרנו, כי יש להם הפסד ממון מהפרנסה. עכשיו נדבר על בעל המפעל, הוא שואל, בעל המפעל יהודי ירא שמיים, מה הוא יעשה? מותר לו או אסור לו? פה כבר שואל, בעל המפעל שואל, האם מותר לו? הוא בעצם חוטא ומחטיא את הרבים. א', הוא מפעיל את המפעל, ב', הוא גם מכריח את הבנות לעבוד בתור מלאכת אומן, ואומר להם אם לא יפטר אותם וכדומה. פה יש מקום לדון, יעשה שאלת חכם, אבל... אולי זה נקרא דבר העבד, כגון שאם למשל, אם הוא עושה במחזור, תיקח את המחזור של החודש. ואם הוא ייתן להם עכשיו חופשה נוספת וייתן להם משכורת מלאה, אז הוא יצא בהפסד. בכלל, המושג של דבר העבד הוא לא מספיק מוגדר. איך מגדירים דבר העבד? אתם יודעים, מס הכנסה, קובעים מס הכנסה מתחילת השנה ועד סוף השנה. לא חודש, חודש. אם היית בא למס הכנסה ואומר, חודש עבר אני הפסדתי, תורידו לי, מה פתאום, אני מסתכל על כל השנה, חודש עבר הפסדת, השנה, חודש הזה הרווחת 30,000, אז מכניסים אחד לשני, ואז רואים שבסך הכל הרווחת, אז תשלם מס. אז בוא נראה מה נקרא הדבר העבד לעניין חול המועד. פר יום, פר שבוע, פר חודש, פר שנה. ואז זה משנה מאוד. בעל המפעל, במשך השנה הרוויח וירוויח, אל תדאגו לו. וגם אם הוא ייתן לבנות חופשה של השבוע הזה, עדיין ירוויח. באותו שבוע הוא יפסיד. האם זה נקרא דבר העבד או לא? לא. לא יודע לענות על זה, נצחק. אני חושב על זה גדולי הדור שיתנו על זה תשובה. אני לא יודע. מי אמר? מסתבר שלא, מה? שאל אותי יהודי שהוא רוצה למכור דברים
טוב, אז זה למכור זה שונה. למה אמרנו כבר קודם, חנויות זה לא מלאכת אומן. זה הרבה יותר קל, זה פרגמטיה. אבל אני מדבר על האדם שעובד, תופר. תופר. שזה מלאכת אומן. לדעת ראשי זה סור תורה. לא פשוט הדבר. להתיר. אין אם כן, זה ממש הפסד. מה הפסד? אז יהיה לו פחות רווח במשך השנה. פחות רווח. ואפילו אם נלך אחרי חודש, יכול להיות שבמשך חודש הזה, טוב, לא פשוט. גם אם אביא גוי, יכול להביא גוי לנו? לגבי גוי, האם מותר להפעיל גוי בכל המועד? שאלה טובה. התשובה היא, הכל תלוי בשאלה אם זה גוי בקבלנות או גוי עבור שכר יומי או שכר שעות. גוי בקבלנות מותר, גוי בשכר יומי אסור. צריך לדעת, זה מפורש בשולחן ערוך, שאסור להפעיל גוי ביום טוב, בכל המועד, אם הוא מקבל שכר, אם הוא מקבל שכר ביומי. קבלנות לכתחילה מותר? אפשר לתת להם. כמו נגיד טייחים שלוקחים בניין של בית, לוקחים את זה לקבלנות על כל העבודה. ואין מראית עין היום, כי היום כולם יודעים שהם מקבלים קבלנות. היום יודעים, נכון? כן. שאל כל ילד, טייח איך מקבל? פר יום? מרן בלכות שבת לא חלק בזה. שבת שני, הרבה יותר שבת. קודם כל בשבת, קודם כל בשבת, בדבר שיודעים, כן חילק, זה לא נכון. זה דבר שיודעים אותה. שאצלנו זה לא ממש למורן. לא, אחד למעשה. אם אתה שואל אחד למעשה, אחד למעשה. מרן החמיר מאוד בענייני בניין בשבת, בגלל שזה נשאר קבוע לעולם, אבל במקום שהציבור יודע, אז לא היו יודעים. בגלל זה החמיר בגלל מראית עין. במקום שהציבור יודע זה שונה. הלכה למעשה היום, תיקח את הבן איש חי. הבן איש חי התיר לאנשי סינגפור. העיראקים התעשרו במזרח הרחוק, אתם יודעים. כל התלמידים שלו שלחו לו שאלות. שלחו לו שאלה שהם נסעו עכשיו להודו, בומביי, סינגפור ועוד, ויש להם גויים שמתעסקים. אז הוא אמר להם, מותר לכם להפעיל את הגוי שיחבא וידליק את האור, שומע? נרות בקבלנות. שמע טוב, מה זה קבלנות? כל הדלקה, כל חיבוי, תתן לו כך וכך כסף. הוא עושה את זה בשבת. קדוש עצום. טוב, שמיים ועיניים בכלל, אני טוב. יש מפורש ברב פעלים. טוב, אין שם רב עיניים, זה רפול, לא, זה טוב, בסדר. הרב שם היה מצד זה שהוא לא מכריח אותו לעשות בשבת. הוא אומר לו, על כל הדלקה שקר, אבל תבוא מתי שאתה רוצה, אתה יכול לבוא כל הדלקה בוקר וערב שקר. לדעת מרן? לא, הייתה שם רבי נשחי שם עם הבורבי. בסדר, לדעת מרן, אבל לדעת מרן, אם הוא לא אמר לו לעשות בשבת, אפילו שיודעים שיעשה בשבת, מותר. כמו למשל, מותר לתת, לתקן רכב אצל גוי בכניסת השבת, והוא אומר לך, תבוא במוצאי שבת לקבל את הרכב. מותר. מה? זה אצלו, זה לא אצלי. יהיה מותר גם אצלנו, במקום שיודעים שתיקון רכב זה קבלנות. אם אני מזמין מוסכניק ערבי שיתקן את הרכב בחניה בבית בשבת, זה מותר. קרדים מותר, כי היום כולם יודעים שמקבלים קבלנות בזה. יש מישהו שחושב שעובדים בשכר, שכר יומי? אף אחד, אין מריתה. זה נראה מוזר שיבוא מוסכניק יתקן את שכר הזה, אבל בעיקרון מצד הדין מותר, כי אין מריתה. זה נכון שגזרו על מריטן, אבל בזה לא גזרו, בגלל שהציבור יודע שזה לא דומה לשרב. טוב. וכל דבר שידע לציבור שבקבלנות יהיה מותר לזה? על ידי גוי, כן. אם לא אמרת לו ולא הזמנת אותו לשבת, אני מדגיש, אתה נתת לו את הרכב, והוא בא ותקן לבד. הוא בא לדעת עצמו לעשות את זה בשבת. לא אמרת לו לעשות את זה בשבת. הוא בא לדעת עצמו. בעניין בניין? עדיין יעשה. בניין החמירו יותר. בניין החמירו יותר, זה בשבת. אבל בכל המועד מותר. היום יודעים. יש, מי שלומד בספר של הרב יראה קצת סתירה בעניין הזה, אבל הרב, ואחר כך באותיות הקטנות כתב, אבל היום שיודעים שזה אפשר להתיר. לכן, שוב אני חוזר. כל ילד היום יודע שבנייה היום מקבלים בקבלנות. הפועלים של הגויים, אם יש קבלן גוי, מעסיק את הפועלים הגויים, הפועלים הגויים לא עובדים בקבלנות. הפועלים הגויים עובדים לפי יומית. אבל קבלן עובד בקבלנות. אתה לא משלם לגוי לפי יומית, אתה משלם לקבלן לפי קבלנות. אמן, מותר לך. מותר לך. לסחור בפה, יכול לבוא? מה? בפה, לדבר, לסחור בפה. מה למשל? עסקים. מרצה, מרצה. אני דיברתי קודם על מניות בבורסה, זה אותו דבר. אמרתי, כן, יש קצת צורך, מותר.
זה אותו דבר, זה בדיוק מה ההבדל בין להקליד על המחשב ולדבר במשחק. אז מרן כתב ככה, אני חוזר. אם יש יריד, מותר, אפילו שזה לא לצורך המועד. סתם לפתוח חנות. תקשיב, חנות של נעליים. לא ראוי לפתוח את החנות הזאת. כי בדרך כלל כל מי שקונה נעליים לא קונה נעליים להיום. קונה נעליים לעוד שבוע. יכול להיות שיבוא אחד ויגיד לך, אני רוצה לקנות נעליים להיום. אז מותר לך לפתוח את החנות ולמכור בו. אבל בדרך כלל אתה לא קונה נעליים להיום. אבל אם יש יריד, פורש, שולחן ערוך שמותר לפתוח חנות אפילו שלא לצורך היום. למה? כי היריד הזאת, היריד הזה הוא יריד מאוד מאוד מבוקש, ומחכים לו, ומחפשים אותו, זה חד פעמי, זה נדיר. זה אותו דבר בעניין המסחר. אותו דבר מסחר. סתם מסחר צריך להימנע. אבל אם יש הזדמנות, מותר. אז אני אמרתי, כל סוחר, כל אדם שמתעסק בבורסה, הוא רואה עכשיו את המצב, כמו שאתה אמרת, הוא רואה הזדמנות. היום כדאי לקנות, או כדאי למכור, היום תהיה עלייה של אחוז, הוא אומר. אז תשמעו בקולו, כדאי למכור היום. תרוויחו אחוז, כך לשיטתו. אז הוא אומר, מותר לך? אז מותר לך למכור. למה? בשביל להרוויח אחוז מותר למכור. למה? זו הזדמנות, זה כמו יריד. מבין? זה לא הפסד, זה לא הפסד. זה לא נקרא בניית רווח, אבל זה, אבל זה, מצד שני, זה לא מעשה אומן. מצד שני, יש פה כולה שזה לא מעשה אומן, לכן כשמשלבים את שני הדברים יחד אפשר להתקיע. בסדר? מאוד נלמד. כן, בבקשה. הסוחרים המתוחכמים, זה לא בדיוק שהם גולים במוחר. הם עושים ביטוח של מניה לפי שווי כלכלי, תזרים מזומנים, הם עושים הרבה אנליזה. זה לא עובד ככה שגולים במוחר. מי שקונה במוכר זה עמך, שלא מבין לו. בסדר, אני רוצה לגלות לך שכל אותו סוחר שמבין ועושה אנליזה, בסוף, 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 יגיד לך שהכל זה מזל. שום היגיון. שום היגיון, איזה בודקים? שום היגיון. הכל הולך לפי שיטת העדר. העדר קובע. הכל נקבע לפי היצע וביקוש. ואיך נקבע היצע וביקוש? לפי זה שהוא מוצלח או לא מוצלח? בטווח של 20 שנה אתה צודק. דבר של ימים, רק קצה וביקוש. כן, בבקשה. אם קניתי, נגיד, בגדים חדשים לפני חג ראשון, יש לי עוד בגדים בארון, אבל אני רוצה להשתמש באותם בגדים חדשים גם לחג שני, אבל הם יתחלחו מחג ראשון. יש איזה אופן שמותר לכבס אותם ולדבוש אותם בגדים השני? שטות לא. אם יש לך בגדים, עשו. רק אם אין בגדים, מותר לכבס. מיוחדים, אני לא יודע, אתם קניתם לחג, כאילו. לא, לא, אז השתמשת בהם בחג הראשון, מצוין. אם יש בגדים, אסור לכבס. אם אין בגדים, מותר לכבס. יעץ מותר בלי הגבלה. זה כל בגלל שהגיעות זה לא מעשה מומחן, ולא גזרו בזה. מה זה הגדרה של אין בגד? אם אין לי חולצה מכופתרת, אחד, טריקו רגילה. זה נקרא שאין בגד, כן. עדיין? אתה נוהג בשבת ללבוש טריקו? לא. זה נקרא צורך אחת. אבל לא אמור לך ללבוש פיג'מה וטריקו אחת. אמור לך ללבוש בגד של שבת. בגד של שבת נגמר, מותר לך לכבס. זה עדיף. אדם לא צריך לבוא לבית הכנסת בגדים מלוכלכים בגלל זה. כן, בבקשה. לגבי חשבונות של עסק, אתה מה הדין לגבי בכל המועסק? זאת אומרת, לשבת בבית לעשות חשבונות. לא לעבוד, העסק לא עובד. ומה עם כתיבה? צריך לכתוב? כי זה, מי שעכשיו זה לקראת סוף חודש, צריך להיות לכל מיני חישובים. יש בזה התייחסות בשולחן ערוך. בסדר. עצם החשבונות מותרים. הבעיה היא כתיבה. בוא ננתח. בעצם החשבונות מותרים. זה לא... מה זה חשבונות? אתה עושה חשבונות, אם אתה עושה בראש חשבונות, מותר, אין בזה איסור. אבל הכתיבה לכאורה, זה אומר מעשה עדויות, אבל אם תראו, כתיבה היא קצת צורך, כמו איגרת שלמים, איזה קצת צורך יש לך פה? תנסה למצוא צורך. כי זה סוף חודש. מתי אתה צריך להגיש? ב-15, לא? ב-15, אבל צריך להגיש למישהו לפני. המשכורת הן ביום ראשון הבא. הם דואגים להכין את החשבוניות עד סוף החודש, ואז שיהיה זמן לשלם אותם. בסדר, זה נקרא צעצור, אפשר להתיר. הנה דוגמה, דוגמה שאפשר להתיר. כן, בבקשה. אני חושב פה על הגמרים, שאם לא יעשה לו טיפול, אז הדגים ימותו. בטח שמותר, מה זה מצווה לעשות את זה. בבקשה. האם האיסור של הכתיבה הוא חל גם על להקליד במחשב? או בוואטסאפ? אותו דבר. אותו דבר? הקלדה במחשב? יש לה דין של כתיבת הדיוט. אפילו שזה לא קיים. ודאי.
או אולי הפוך, יש מקום להגיד שהקלדה במחשב היא קצת יותר אסורה מכתיבה, בגלל שכתיבה כל ילד יודע. אבל הקלדה במחשב, לא כל ילד יודע, ולא כל אחד יודע. לא כל בוגר יודע. בדיוק. אז לשלוח הודעות יהיה אסור. בדרך כלל אתה שולח הודעה, כי יש צורך. אלא אם כן זה וואטסאפ של איזה לשון הרע, חוץ ממך. אתה יודע, וואטסאפ, כל וואטסאפ היום זה משהו עם בשר. זה בומבה, משהו כזה בשרני, ובדרך כלל כמה שפחות יותר טוב, בכלל שלא יהיה הדבר הזה. כן, בבקשה. אם אדם קיבל משכורת בערב החג, מצ'ק. נו. הוא רוצה להפקיד לתוך הבנק, או לשים בתוך מעטפה, אז הוא לא צריך לכתוב. האם הוא צריך לרשום לכתוב? כי זה צורך שהוא רוצה להכניס את זה לבנק, שיהיה לו את זה בבנק, זה נקרא צורך. ואפילו אם הוא לא צריך ויש לו יתרה בבנק, הוא לא הרוויח מזה כלום, אבל אין לו זמן לעשות את זה אחרי החג, גם הרווח של הזמן זה זמן, זה סיבה מספקת כדי לכתוב את הפרטים על הצ'ק ולכתוב על המעטפה. שוב אני חוזר. זה כמו לכתוב איגרת שלומים לחברו. כתיבה זה מעשה אדיוט. מעשה אדיוט לא צריך צורך גדול, מספיק צורך קצת. זה מה שלומדים בשולחן ערוך. טוב, אז כמו שהוא עשה לגבי הכנרת. מה? תורה ומדת, כמו שאתה נותן בעבר. אני לא יכול עכשיו, אני לא יכול עכשיו, אני צריך לצאת, אני מצטער. הזדמנות אחרת, פעם ראשונה שאני נמצא פה מאוד נהניתי, ציבור יקר, מבין, חכמים ונבונים, ברוך השם, חזקו וימצאו, בעזרת השם, שיהיה לנו הצלחה, כולנו יחד, נזכה בעזרת השם לאכול מהזבחים והפסחים. אם יבוא עכשיו משיח היום, אנחנו נצטרך לעשות קורבן פסח בפסח שני או לא? הוא לא יכול לעבוד לך. לא, זה לא נכון. מה, הוא אומר לי לא יכול לבוא? הוא יכול לבוא. שמחה בשמחה. מלך פורץ גדר ואין מוחים בידו. אמרנו, לא שואלים על מלך המשיח שאלו. אז שאלנו, לא, אנחנו נתאר עד אז. אז אני שואל שאלה, יבוא המשיח היום, נקריב קורבן פסח שני או לא? לא, לא. למה לא? כי לא התחייבנו בראשון, אני מילה, פשוט לא צריך. למה לא התחייבנו? התחייבנו. לא היה. לא היה, אבל התחייבנו. זה מחלוקת בראשונים, הרמב״ם כותב שאם היה קטן, קטן שהגדיל, פרק זין מלכות, הרמב״ם כותב, קטן שהגדיל, עכשיו, נעשה בר מצווה היום, אז הוא מביא פסח שני. זה כתב הרמב״ם. זאת אומרת, אפילו שלא היה לו שעת הכושר. למה, מה הנימוק שלו? לא צריך נימוק, הרמב״ם צריך נימוק, כל אחד. יאללה. הוא לא צריך נימוק.